אז הגענו למפגש האחרון שלנו, מפגש סיכום. איך אנחנו מסכמים את כל מה שלמדנו? חוזרים על הקורס, מכירים אותו שוב, עוברים על כל מיני וידאוים או סרטונים שיכולים לחדד לכם או טיפה, תמיד יש מה לחדד, מניסיוני, ואתם הולכים ככה לקבל שתי לינקים, שתי קישורים. קישור אחד זה באמת לתוכנה של הקורס הבא שלנו, קורס יותר מקצועי, הוא כבר שם אתכם ב-level של הגדולים או ברמה של הגדולים, זה הטרקטור פרו 3, תוכנה שתוכלו להוריד אותה בחינם ולהשתמש ב-45 דקות עד שהיא תייצר ותוכלו עדיין להמשיך איתה שוב. ולינק שני, אני אתן לכם כל מיני, נקרא לזה, חנויות שתוכלו לקבל מהם הנחות. אז נתראה במפגש הבא ונגיע לכם סוד קטן. זה הקורס הבא שלנו, הוא יהיה על טרקטור קונטרול S3. נתראה. ביי.